בודי לוק ודאבל אנדר. אז הראשון שלנו זה באמת, ג'ייקוב מוציא את הישבן החוצה, בצורה הזאת, ומתחיל ליישר את רגל ימין, יד שמאל על הרצפה, יורד לטרטל, ויורד ישר למקקה ממול, מהמידה. אז כמו שעשינו בטרטל, אפשר לעשות מהמידה, מהמחביר בודי לוק. השני, אותו הדבר בדיוק, יובל תופס את הריר בודי לוק על ג'ייקוב, ג'ייקוב מתחיל להוציא את הישבן, ומה שהוא מרגיש עכשיו שיובל מושך אחורה, אין לו את המקקה. אז ג'ייקוב יורד על רגל ימין, מרים ישבן גבוה, עובר לצד שני, ויש לו את הגב גבוה. והאחרון חביב, יובל לא נותן לג'ייקוב להוציא את הישבן החוצה. הוא כל הזמן נצמד אליו, ג'ייקוב לוקח את היד הקרובה לרגל החיצונית, היד שלו קרובה לרגל החיצונית, ותופס יובל מאחורי הברך, מוריד ברך לרצפה, ועם רגל הפנימית שלו הוא משגר את יובל קדימה, כי הראש של יובל קדימה, אז הוא ישוגר קדימה, וישר נכנס לקרוס אשי גרמי, או לאינסייד הילוק, או לניבר. אז כמו שעשינו מהטרטל, עכשיו עושים מהמידה.